ואנחנו עם סיפור על עליונות הרוח, על מגבלות הגוף. אנחנו אומרים שלום לשתיים. רעות גולדשטיין, שלום. שלום. ועומר גולדשטיין, שלום. אהלן. אתם מנכ"לים משותפים של חברת NL Programming. רעות, מה NL Programming עושה? NL Programming בעצם היא חברת לבניית אתרים נגישים. שאתר נגיש זה בעצם אתר שגם בעל מוגבלות יכול לבוא ולגלוש בכוחות עצמו. זאת אומרת, אם בחור שהוא עיוור צבעים לדוגמה, רוצה לגלוש מאינטרנט, אז האתרים שאנחנו מוציאים הם אתרים שמותאמים לו. שגם הוא יוכל לגלוש באופן עצמאי. אתם גם מעסיקים, עומר, אנשים עם מוגבלויות פיזיות בחברה שלכם שהקמתם. נכון, אנחנו מעסיקים אנשים בכל רמה של מוגבלות, החל מאנשים שהם מוגבלים באופן קל, דומה לשלי, ועד לאנשים שהם מוגבלים שצריכים כיסא גלגלים על מנת להתנייד. אמרת, עומר, אנשים עם מוגבלות, וצריך להגיד אתם שכם אנשים עם מוגבלות, מיד נמשיך עם הסיפור האישי שלכם, ואיך התגברתם עליו גם דרך החברה המעניינת הזאת. מיד נמשיך, אנחנו נפרדים מהערוץ הראשון, ממשיכים את ערב חדש בערוץ 23. שם נהיה עם הניתוח החדשני ללוקות בסרטן שד, טיפול חדשני בפצעים בפה, שלא נדע, ועם שרה סיידל, חיילת המילואים מצטיינת הרמטכ"ל. אותה נשאל, למה היא צריכה את זה בכלל? תשדירים וחוזרים בערוץ 23. התוכנית משודרת בחסות. זקוק לניתוח קטרקט? עכשיו בעיניים. מולטי קטרקט לבעיית ראייה מקרוב וגם מרחוק. ניתוח מולטי קטרקט ברשת עיניים. ראייה מקרוב וגם מרחוק. Look and listen carefully. הטלוויזיה החינוכית עושה לכם בית ספר בבית. כל התוכניות הלימודיות לכל זמן שתרצו. 23 TV COIL, האתר החדש של הטלוויזיה החינוכית. אמר כבר רונן שאתם שניכם אנשים עם מוגבלות, שניכם לוקים בשיתוק מוחין. רעות, את רוצה לספר משהו עלייך בהקשר הזה? כן, קודם כל, אני לא כל כך אוהבת את המונח שיתוק מוחין. המונח הוא מונח עברי והוא לא כל כך נכון. באנגלית זה נקרא several palsy. אם אנחנו מתרגמים אותו, אז השיתוק הוא לא שיתוק מוחין, המוח הוא לא משותק. ופה הטעות. גם אצלי וגם אצל עומר, השיתוק הוא כתוצאה מרשלנות רפואית. במהלך הלידה. במהלך הלידה, נכון. ואת גדלת כמו ילדה רגילה בקיבוץ שבו נולדת, נכון? בלי הנחות בכלל. בלי הנחות לחלוטין, להפך. ודאגו שיהיה תמיד מישהו לידך, אבל אז אתם עוברים לעיר, נדמה לי לראש העין, ושם נתקלת במציאות מאוד מאוד קשה, כשמערכת החינוך בכלל אומרת, אנחנו לא רוצים אותה. זה לא עניין שלא רוצים אותי, זה עניין שלא יודעים איך לאכול. כי האמת שגם הוראה היא, אתה יודע, מישהו יוצא מקיבוץ, הוא יוצא כזוג מתחיל. לא בדיוק יודעים איך זה, וגם הייתה להם את ההתלבטות של לאן להכניס אותי, איפה להכניס אותי. לי היה ברור שאני לומדת בבית ספר רגיל, נלחמנו יחד עם הוריי להיכנס לבית ספר רגיל. גם בית ספר רגיל, גם צבא, ועומר, גם אתה עשית צבא. נכון. לא ויתרת. נכון, אני מגיל, מהגן למעשה, גדלתי כמו ילד רגיל, ואפילו יותר, אותי חינכו לחיות כמו אחד רגיל. עשיתי בית ספר רגיל, בגרות מלאה, והיה ברור לי שאני הולך להתנדב. זה לקח לי חצי שנה במכתבים עם צה"ל, מכתבים, סיכומים רפואיים וכו', עד שהגיע היום הגדול ואישרו לי להתנדב. אני עשיתי שנה קבע, זאת אומרת שנתיים חובה למתנדבים באותו זמן, ועוד שנה קבע, כי ביקשו ממני. אז אתם יוצאים למעגל העבודה, ושוב פה המאבק הזה שהתייחסו אליכם באופן רגיל. זאת אומרת, כשאני חיפשתי עבודה, נתקלתי בהמון אמירות של נכים לא עובדים פה, ואנחנו לא מעסיקים נכים, וכל מיני טריקות טלפון למיניהם. מאוד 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 קשה. מסבירים דבר, אני מוכרח, הסיטואציה הזאת, אני צריך להבין את בת מגישה קורות חיים,
מה הם אומרים לה? אנחנו לא מעסיקים נכים. אני חייבת לציין שבקורות החיים שלי לא כתוב שאני אדם נכה. אני בשיחת הטלפון המקדימה לא מסתירה את הנכות שלי, כי אני לא מאמינה בזה. היא גם לא רלוונטית. היא גם לא רלוונטית לתחום שבו אני עוסקת. אבל יש אנשים שלא יודעים איך לאכול נכים, לא יודעים איך לקבל נכים, וקשה להם. וחוסר היכולת הזה שלכם למצוא תעסוקה, ואתם כבר זוג, ואתה אפילו כבר, צריך להגיד, מותר להגיד? כן. אתם מצפים לילד. נכון. אתם מקימים חברה משלכם, לא צריך טובות. אתם מקימים חברת תוכנה, ומעסיקים, כמו שאמרנו, חברת בניית אתרים. בניית אתרים, ומעסיקים גם אחרים. עומר, צריך אומץ בשביל זה, זה לא פשוט. זה הגיע אחרי מצב שאמרנו, אם אין אני לי מי לי. זאת אומרת, זה הגיע אחרי מצב שאני עבדתי, ופיטרו אותי, כי תשאלו אותם למה. לי אין הסבר. אני אחד כזה שכשאני עובד, אני נותן הכל. היו מי שעבד איתי עד שעות מאוחרות. ואז פיטרו אותי, ואמרנו לעצמנו, הגענו למצב שלקח את עצמנו בידיים, או שלא נמצא עבודה. אז עשינו את זה, הקמנו את החברה, ואנחנו כל הזמן מתפתחים ומתקדמים, הן בתחום העסקי, והן בתחום הטכנולוגי, שזה ללמוד כל הזמן דברים חדשים. וזהו. זה לא זהו, זה מדהים בעצם. תודה. תגידו, כשאתם עכשיו, הרי החברה גם צריכה כוח אדם, אבל גם צריכה מקומות שהיא צריכה להתממשק איתם, וספקים, לקוחות ודברים מהסוג הזה. גם שם יש בעיה, או כבר ברגע שאתם באים עם פרודקט, אז... כן, הייתה בעיה, זאת אומרת, יש בעיה, אתה יודע, יש לקוחות כאלה, לצערי, שרואים אנשים בעלי מוגבלויות, ואומרים, וואלה, זה... אותם אפשר לעקוץ. שרוצים לסדר אתכם. בדיוק. זאת אומרת שאתם לא רק לוקים באיזה מגבלה גופנית, אלא שיש לכם גם איזה... לא, אם זה בענייני כספים, היה לנו לקוח ששילם בצ'קים שחזרו. שזה יכול לקרות, שזה יכול לקרות לכל אחד, אבל הלקוח הזה במקרה היה גם בחור בעל מגבלה. עומר, צריך להגיד שאתם תלמידי האוניברסיטה הפתוחה. נכון. ויש לזה משמעות בסיפור? בוודאי. אני רק חייבת להזכיר כמו שאמרת, אנחנו תלמידים של האוניברסיטה הפתוחה, ובאוניברסיטה הפתוחה, מה שלנו טוב זה שהאוניברסיטה הפתוחה מאפשרת לאנשים בעלי מוגבלויות ללמוד באופן מקוון. צריך לציין שב-30 למאי יש כנס בוגרים, שיוצאים משם כל שנה אלפי בוגרים, ביניהם גם בעלי מוגבלויות. אתם מספקים איזו תוכנה שעוזרת עכשיו לאוניברסיטה הפתוחה להנגיש את הלימודים שלה לאוכלוסיית נכים? לא, אנחנו עוסקים באתרים ולא בתוכנות. אוקיי, אני לא די טובה בלהבין את ההבדל, סליחה. תנו דוגמה של עוד אתר, אמרתם דוגמה של עיוור צבעים. אוקיי, יש אתרים שאם יש בהם סרטונים, אז אנחנו דואגים שבסרטונים האלה יהיו כתוביות. כל שתהיה כותרת מתחת. לחרשים, או שתהיה כותרת מתחת. יש אפשרות של להגדיל ולהקטין את הפונט של הטקסט. לליקויי ראייה. לליקויי ראייה. יש תקן שנקרא W3C, שזה תקן הנגשת אתרים בעולם. והיום חשוב לציין שהיום כל הנושא של הנגשת אתרים הוא בתהליך חקיקה בארץ. זאת אומרת שעוד מעט כל האתרים הגדולים יצטרכו להנגיש את עצמם. ובהקשר הזה... הולכים לעשות קופה. נכון, ובהקשר הזה אנחנו בעוד שבועיים, ב5/6, עורכים הרצאת אינטרנט. אתה יכול לשבת בבית עם הכוס קפה ולהקשיב להרצאה שמדברת על נגישות. למה זה כדאי לבוני אתרים? איך עושים את זה בכלל? מה זה בכלל? אנשים לא יודעים מה זה. עצם זה שיש אירוע כזה ויש התפתחות כזאת, מעיד שיש שיפור נכון, ביחס. יש שינוי. אני יכולה להגיד לך שמשנים שאני זוכרת את עצמי כילדה, אז יש המון שינוי. יש שינוי בחינוך, יש מגמה של לשלב חבר'ה בעלי מוגבלויות בחינוך רגיל. היום התמ"ת גם מעודד מעסיקים על שילוב כזה. אני זוכר שכשאני עבדתי באיזה מקום, אז
הם קיבלו כסף כדי לקנות לי ציוד מותאם. במקרה שלי זה היה רק מסך, אבל יש אנשים שצריכים גם מסך וגם כיסא, כי יש להם גם בעיות בגב. צריך לציין שרוב המעסיקים לא יודעים את זה, אבל מגיע להם וזכותם, ברגע שהם מעסיקים אנשים בעלי מוגבלויות, יש להם את הזכות לפנות למשרד התמ"ת ולבקש עזרה בהתאמות. שזה, לצערי, רוב המעסיקים לא יודעים את זה. והנה אמרנו, והנה אנחנו, עצם הסיפור שלכם מעודד מאוד אחרים. יופי. תודה רבה לכם. בהצלחה. תודה לכם. עומר ורעות גולדשטיין.